באמת הכי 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 מתבקש זה לדבר על שבועות, שבועות שמתקרב אלינו. אולי אחר כך נעשה איזה סבב, אני אתן לכם ככה לנחות קצת, לא ניפול עליכם מיד, על מה זה, תנסו כבר לחשוב. מילה אחת שתורה, מילה אחת שזה התורה בשבילי. אם אני יכולה וצריכה לסכם את זה למילה אחת, איזה מילה הייתי אומרת? אפילו תנסו לחשוב, לא יודעת אם נעשה סבב, אבל אפילו תחשבו על זה ככה בראש. ואני רוצה לדבר על התורה דווקא בתור המשל של המדבר. אתן יודעות שיש ביטוי כזה ממדבר מתנה, שהתורה היא ניתנה דווקא במדבר, ויש לזה סיבה. והפירוש של זה, ההסבר של זה הוא שדווקא בן אדם שהוא שם את עצמו מופקר כמו מדבר, הוא זה שיכול לקבל תורה. בואו ננסה שנייה לחשוב למה. למה דווקא בן אדם שהוא מופקר כמדבר, הכוונה שהוא בשפלות, שהוא אומר, כל אחד יכול עליי, אני כאילו לא איזה מישהו, וואו, אני רק אני, כאילו, הוא דווקא זה שיכול לקבל תורה. אז במובן הכי הכי פשוט, תחשבו שתורה היא אינסוף. עכשיו, מה אנחנו צריכים? אנחנו לא צריכים, אנחנו כמובן צריכים לקרוא את התורה ואת מה שכבר למדו וחידשו בה, אבל העניין זה שכל יהודי הוא אות בספר תורה, לכל יהודי יש את החידוש שלו בתורה, וכל יהודי יכול למצוא חידושים בתורה. תחשבו, אתם, ממש אתם, אתם יכולות לשבת ללמוד תורה. עסקה, האות בתורה זה מסמל כאילו את החידוש של כל יהודי? כן. זה שכאילו, אם אני לא מצטרף שם, אז כאילו, התורה היא לא חסרה, כי התורה בסוף שלמה, אבל אני צריך לשאוף ולהביא את המקום הזה שלי, לראות איפה, למה זה מסמל את החידוש, כי זה האות המסוימת שלי בתורה. זה דווקא שלי. כאילו, ליהודי אחר יש אות אחרת. זה העניין שלי בתורה. זה גם למצוא איזה נקודות בתורה מתחברות אליי, אבל זה גם למצוא איזה חידושים אני מצליח למצוא. עכשיו, מי יכול למצוא חידושים? רק מי שאומר, אני לא יודע הכל. מי שבא ואומר, שתי דברים, אני יכול לבוא ולומר, כאילו, טוב, אמרו כבר לפניי הכל, שזה גם סותם אותי, ואני יכול גם לבוא ולהגיד, כאילו, אין חידושים שיכולים לחדש לי, אני יודע הכל. דווקא המקום המשולב, הנושא הפכים הזה של מצד אחד אני אומר, אני לא יודע הכל, יש לי פה מה לגלות עוד, יש לי עוד מה לגלות בעולם, אני לא רואה גם בעולם, ומצד שני, כמובן להאמין שהקדוש ברוך הוא נתן לי יכולת לפתוח את העיניים ולגלות פה סודות מתוקים. עכשיו, מה שרציתי שנעשה זה באמת נחשוב כל הדמויות של שבועות, ונבין איך הן מתקשרות דווקא לביטוי הזה, מדבר מתנה, שזה הנקודה הזאת של השפלות. שפלות ביחד עם ביטול, כן? שפלות, אתם יודעות, זה להבין את הגודל שלי האמיתי, שהוא, בוא נגיד, לא ענק, כאילו, ומצד שני ביטול, להבין שברגע שאני מבטל את עצמי לקדוש ברוך הוא, אני ענק. זה בדיוק אותה נסיעת הפכים. אבל לפני שאני עוברת לדמויות, אני רוצה לומר לכם חידוש מהמם שאני לא שמתי לב אליו, שהוא גם מתחבר לעניין של ממדבר מתנה. כשיש את המקום הזה שמשה מכה בסלע ויוציא מים, אתם יודעות מה אומרים לו? הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לצור בחורב. מה זאת אומרת? בני ישראל לא היו אז ליד הר סיני. הם לא היו ליד הר סיני, היו במקום אחר, ולא היו להם מים. הקדוש ברוך הוא הולך למשה, תלך להר סיני, ותקה על הסלע שם, ומשם יצאו המים, כאילו, תחשבו מה זה, טוב, זה גם מראה לנו איזה, איך משה היה לא רק אדם של תורה, אלא גם אדם המון כוח, הוא היה באדם מאוד מאוד חזק, שלקח את הרגליים, הלך מאיפה שבני ישראל היו, די, זה ארבע. שם בזמן לא ארוך, כי בני ישראל צריכים מים, הלך לחורב, ושם נתן מכה בסלע, ויצאו משמיים, כלומר, מהמקום שבו ניתנה תורה, זה המקום שבו יוצאים מים, לא רק מים רוחניים, גם מים, אני שומעת אותי חירות או שאני תקועה? כן, כן, שומעים מעולה. מעולה. שנייה רגע בנות. סליחה בנות,
אתן מבינות את העומק? אני אומרת, זה לא שרק יוצאים מים רוחניים, כאילו זה לא רק איזה משהו כזה, זה ממש פשיטה מים. כשעם ישראל שמה, לשם הולכים, שם נותנים מכה, ומשם המים זורמים ונובעים, עד לעם ישראל, עם ישראל שותה מהמים שיוצאים שם. אני לא יודעת, אצלי זה כזה עשה וואו, כאילו וואו, טלטלה כזאת שכאילו, איזה מטורף, זה לא רק משהו כזה אמורפי באוויר, זה אלמת כאילו. אז זה ככה חידוש מטורף שאני כאילו ממש לא שמתי לב אליו, שקשור במדבר מתנה, שזה מה שמרווה וזה מה שמחיה אותנו במדבר. אז באמת, בואו נעבור ככה על הדמויות של, על הדמויות שלנו, של שבועות. הדמות הראשונה, משה רבנו. משה רבנו, הענב מכל אדם. זה בדיוק השילוב הזה, שבין שפלות לבין ביטול. בדיוק לשים את עצמי מופקר כמדבר. זה גם לא מקרי שדווקא משה הוא זה שהיה יכול להביא לעם ישראל תורה. כי דווקא בן אדם שהוא כזה, כאילו, תחשבו, מצד אחד, נסיך מצרים, בן אדם שברגע שהוא רואה עוולות, אין לו שום בעיה. הוא פשוט, הוא כאילו אומר, אני אתקן את העולם. לוקח מקל, לא יודעת מה, הורג את האיש המצרי, קובר אותו בחול, כשהוא רואה שני יהודים רבים ביניהם, הוא בא אליהם, הוא כאילו מתערב, הוא מתערב במציאות, אין לו בעיה. למה? כי הוא בביטול לגמרי, הוא כאילו מחובר לקדוש ברוך הוא. מצד שני, הענב מכל אדם. האדם שכאילו חטף מבני ישראל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ועדיין כשבני ישראל חוטים, הוא לא אומר, וואי, הקדוש ברוך הוא, עזוב, בוא נסיים עם העם הזה, אני אמשיך ממני, הוא אומר הפוך, הוא אומר, מכני נא מספריך, הוא מתחנן מהקדוש, לקדוש ברוך הוא, שימחה אותו, כדי שהעם ישראל, הוא אומר, כאילו, אני לא אכפת לי, אני, מה זה משנה, בסדר, אני אהיה, אני לא אהיה, זה לא משנה, שעם ישראל יישאר, זאת התפילה שלו, תראו איזה שפלות מטורפת, זה בן אדם שהוא יכול להיות מנהיג שנותן לעם ישראל תורה במדבר, זה הדמות הראשונה שלנו. הדמות השנייה שלנו זה רות המואביה, ואחר כך נגיע גם לדוד המלך. רות המואביה זה גם דמות שהיא כאילו קלאסית לדבר על שפלות. תנסו רגע לחשוב על הסיפור שלה. דמות של נסיכה. זה באיזשהו מובן זה מזכיר את, תחשבו על זה רגע, זה מזכיר גם את משה. יש לה הכל, כל מה שהיא רוצה. נכון, היא מתחתנת עם אחד הבנים של נעמי והוא נפטר, ואז כאילו היא שוב מתמעטת ושוב חסר לה. אבל היא יכולה, בלי שום בעיה, לחזור לבית של אבא שלה, לחזור להיות נסיכה, ופשוט כאילו להמשיך את החיים שלה על הגובה. ומה היא בוחרת? ללכת למקום שהיא יודעת שמה מחכה לה שם? רעב. אין לנעמי בנים שיכולים לקיים מצוות איבום. היא כאילו הולכת למקום שהוא לא נודע לגמרי, לכתך אחריי, הנה, וואי, לא חשבתי על זה מראש, אבל לכתך אחריי במדבר, ממש, כאילו, היא הולכת למקום מדבר, היא לא יודעת מה יהיה לה שם מבחינה משפחתית, היא לא יודעת מה יהיה לה שם מבחינה כלכלית, יהיה לה אוכל, יהיה לה מה לאכול, היא הולכת ומלקטת בשדות אוכל, כאילו, מה יותר תחתית מזה, והיא לא עושה את זה בשבילה, היא אכלה לגמרי, אורפה עשתה הפוך, אורפה בחרה להסתובב, וזה מעשה שכאילו, באיזשהו מקום אפשר להבין אותו. צריכה להתעובב וללכת על הנורמליות, ללכת חזרה לבית של אבא שלה, לשקם את החיים שלה. בסוף גם הסוף של אורפה היה רב אמר, לא ניכנס לזה, אבל בסוף כאילו מי שהוא לא נאמן, אז יש לזה מחיר, יש לזה תוצאות. אבל רות כאילו לא עשתה את הדבר הנורמלי, הוא לא עשתה את הדבר הפשוט. הלכה לגמרי השפלות, ולמי עשתה את זה לעצמה? הכי לא שבעולם, היא עשתה את זה לגמרי בשביל נעמי. עכשיו תחשבו, אפילו כשהיא מתחתנת עם בועז, אתן יודעות, זה לא, כאילו הילד שנולד לה ולבועז, הוא לא היה נחשב הילד שלה באיזשהו מקום, כאילו היו קוראים לו הילד של נעמי, נעמי גידלה אותו, היא ממש כאילו, אפילו זה, אפילו כאילו להתחתן, אתן יודעות, אחת המילים שמופיעה הכי הרבה במגילת רות, זה המילה שם. המילה שם יש לה כאילו הרבה הרבה חזרות. להקים שם המת על נחלתו, זה היה המעשה של רות. היא עוד חתה עם בועז, כדי להקים לעצמה המשכיות, כדי להקים לעצמה שם. לא, היא התחתנה עם בועז כדי להקים לנעמי שם. ממש כמו כאילו ששרה אומרת לאברהם כשהיא נותנת לו את הגר, אולי יבנה ממנה. זה היה המבט של רות. היא
היא עשתה את כל מה שהיא עשתה בכל הסיפור של הירידה אל הגורן, שזה מעשה קשה, וכאילו עוד לפני כן ללכת ללקט בשדות, וזה, היא עשתה את זה בשביל נעמי, זה מטורף, זה כאילו מסירות מטורפת, עכשיו מה הקשר שלה נעמי כבר, די, הבעל שלה נפטר, היא כאילו לא שייכת כבר, ולא, היא קושרת את גורלה בגורל נעמי, ויהיה מה שיהיה בשפלות מטורפת, היא הולכת על זה. עכשיו, שוב תראו כאן איך העניין הזה של השילוב עם הביטול. אם היא הייתה רק בשפלות, היא לא הייתה עושה כלום. היא הייתה אולי מלקטת בשדה, ולא יותר מזה, היא לא הייתה מנסה לגשת לבועז ולבקש ממנו שיעשה עליה מצוות איבום. היא לא הייתה עושה את זה, כי היא לא הייתה מאמינה בכוח שהקדוש ברוך הוא נתנה לשנות. אבל היא בצד אחד בשיא השפלות, במקום של אני, לא מגיע לי כלום, אני פה, בשבילה, בשביל נעמי, אבל במקום הזה, שהיא נמצאת בשביל נעמי, היא עושה כל מה שאפשר, כדי שיהיה לנעמי טוב. אז זה הדמות השנייה שלנו, של רות. הדמות השלישית שלנו, זה דוד. דוד המלך. שדוד, אצלו אנחנו יכולות לראות את השפלות אפילו בשם. אתם יודעות מה זה דוד? השם שלו מורכב מדלד, וב ודלד. וזה ראיתי אצל הרב יצחק, שדלד, זה מלשון דל. קודם כל, דוד מתחיל בתחושה של מי אני. אתם יודעת, הסיפור של הלידה של דוד היה סיפור מאוד מאוד מורכב וקשה. אבא של דוד, הרי הוא מהצאצאים של רות, ותמיד כאילו, זה שאלה, כאילו בסוף אומרים, בסוף זה זרע של גרים, זרע של מואבים, וזה סיפור ככה מורכב. ואני, אין לי כאן את כל הסיפור מולי, אבל בעצם ההולדת של דוד הייתה מציאות שבאמת חשבו שהיא הייתה מציאות של חטא. אבא של דוד החליט שהוא לא מביא עוד ילדים מאשתו, והוא רצה בעצם להביא ילדים משפחה שלו. הוא קבע עם בגלל שהוא אמר, זהו, אני בן של מואבית, אני לא רוצה, לא, מה זה בן של מואבית? כאילו, אומרים עליי שאני אצטה את זה ממואבית, כאילו סיפור ארוך, הוא אמר, אני מעדיף לא להביא יותר ילדים עם האישה שלי, אני אביא ילד עם השפחה שלי, שהיא בכלל גם היא לא הייתה יהודיה. ואז רגע, אולי אני אפתח את המקור של זה, שזה יהיה לנו ממש נקרא מהמקור, בואו נראה נמצא את זה מהר. נקרא את זה ממש מהמקור. גם ננסה למצוא את זה מהר. אמא של דוד קראו לה ניצבת בת עדאל, הייתה מאוד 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 צדיקה. רגע, אם לא נמצא את זה מהר. שנייה, הנה. טוב, אני לא מוצאת את זה, אבל אני אספר את זה אז ככה בקצרה, אני תמיד אוהבת לקרוא מהמקור, אני מצטערת שלא הבאתי את זה, אתן יודעות גם לי היה שבוע משוגע, לא הספקתי להכין מקורות. בקיצור, הסיפור היה שדוד נחשב ממזר, הוא נחשב, בעצם השפחה גילתה לאימא של, ממש כמו בסיפור של לאה ורחל, השפחה גילתה לאימא של דוד, שהייתה אשתו בעצם של עובד, סליחה, אשתו של ישי, היא גילתה לה שבעצם בעלה רוצה להביא ילד ממנה. גילתה לה את זה, גילתה לה, לא יודעת אם היה שם סימנים או משהו כזה, ובעצם אמא של דוד התחפשה, ובעצם בעלה חשב שהוא בעצם נמצא עם השפעה שלו, הוא לא ידע שזו הייתה אשתו האמיתית. ואז אשתו הייתה בהיריון ונולד לה, דוד, ומה חשבו כל הזמן? חשבו כל הזמן שדוד הוא בכלל לא ילד מאבא שלו. כאילו כל ההולדת של דוד, הוא נחשב, אחים שלו חשבו שהוא לא באמת אח שלהם, וככה הוא גדל. עכשיו, בגלל הבושה, שלחו את דוד כאילו רחוק, ואמרו לו, אתה כאילו לא משלנו, שלחו אותו
להיות רועה צאן, הוא נלחם עם הארי ועם הדוב. עכשיו, מה זה אומר? בעצם שלחו אותו קצת כאילו למות, שלחו אותו, אמרו לו, אתה רחוק ממנו, הוא לא היה יושב לאכול עם בני המשפחה שלו, הוא היה ממש נחשב מנודה, כאילו כל והיחידה שידע שבאמת הוא בן של אבא שלו, והוא לא חס ושלום מישהו שנולד בחטא, זה הייתה רק אמא שלו, אבל אמא שלו לא גילתה את זה, כי לא רצתה לבייש את בעלה. ובעצם כל הילדות של דוד, הוא חי ככה, בעצם, נכון, הוא אומר, מוזר הייתי לאחי ונוכלי לבני אמי, תחשבו איזה ילדות זאת, שאתה כל הזמן, אתה בחוץ, אתה לא שייך. אז זה הדלת הראשון של דוד, זה הדל, שמשם דוד מגיע, מתחושה של מי אני, אני באמת כלום, ואז מגיע האות וו. האות וו זאת אות של המשכה של שפע, מלמעלה ללמטה. זה כבר בכלל לא דל, זה כאילו מישהו שיודע שהוא מחובר ללמעלה, ושהוא מביא שפע, או להביא שפע זה דבר של גדולה, כן? זה, זה, זה משהו שהוא לגמרי שייך למלכות. ואז פתאום מגיע שוב הדלת, כאילו... בעצם דוד אומר לנו, בהתחלה אני דל, ובסוף אני דל. אני יודע, בהתחלה ובסוף אני יודע שאני קטן, אני יודע להיות בשפלות. באמצע, אחרי שאני זוכר את זה, ולפני שאני חוזר לזיכרון הזה, אני יכול להמשיך שפע. במקום הזה, באמצע, שאני מביא לגמרי מי זה הקדוש ברוך הוא, ואני מביא לגמרי מי זה אני, אני מסוגל להיות מחובר לקדוש ברוך הוא, ולמשוך שפע. אז זה דוד המלך, וזה השפלות שלו, אפילו בשם שלו רואים את זה. עכשיו, גם בחיים של דוד המלך רואים את זה. אתם יודעים, דוד המלך אין, כאילו, כמה שלא נדבר וכמה שלא נכביר במילים, זה כאילו פשוט לא ייגמר. דוד מלך ישראל חי וקיים, זה דמות עצומה, עצומה, עצומה. ועדיין יש לו מקרה שהוא נופל שם במקרה הזה. עכשיו, באמת בגמרא כתוב, אני מדברת על הסיפור עם בת שבע. עכשיו, גם בגמרא כתוב, שמי שאמר שדוד חטא אינו אלא טועה, אבל בעצם בפשט שאנחנו קוראים, דוד עצמו מודה, חטאתי להשם. זה אומר שהאמירה הזאת שדוד לא חטא, יש לה איזשהו עומק, יש לה איזשהו משמעות. אנחנו מבינים שהחטא שלו הוא לא כפשוט, הוא לא ברמה של ההבנה שלנו, שאנחנו קוראים את זה ככה ואומרים, טוב, זה מה שקרה, כך וכך, לא, היה כאן משהו מעבר. ואז אנחנו מעמיקים בחזל ומבינים שבאמת בת שבע הייתה שייכת לדוד, והוא ידע את זה. הוא ידע שהיא צריכה להיות אם המלכות, שהיא צריכה להיות אשתו, אלא שהחלה פגע. כך אומרים, שהוא אכל, הוא כאילו, הוא בעצם לקח אותה לפני הזמן, הוא היה צריך להמתין. אומרים גם שבזמן, שבזמן הזה, בעצם היא לא הייתה נשואה, בגלל שכל החיילים של דוד היו נותנים לפני שהם יצאו לקרב, הם היו מתגרשים מהאנשים שלהם, למקרה שהם ימותו בקרב, ואז שהאנשים שלהם לא יישארו עגונות, אז הם היו מתגרשים מהם, ואז בסוף הקרב והיו מתחתנים איתם שוב. אז בעצם אומרים שבת שבע בכלל לא הייתה אשת איש, אז כל הסיפור הזה בכלל, אנחנו מודדים אותו בעיניים אחרות. זה באמת כאילו, זה ממש נושא גם לפעם אחרת, להבין כאילו, איך אנחנו ניגשים בכלל להסתכל על דמות שצדיקים. כשאנחנו מסתכלים מלמטה למעלה, הדבר ראשון מבינים שכאילו, אין, אנחנו לידם קטנים, רק אחר כך, רק מתוך העמדה הזאת, אפשר לבוא ולהסתכל על מה שהיה להם, להתחיל ללמוד מהמקום, ממה שקרה להם. אבל אם נסתכל על הפשט, אנחנו רואים באמת הייתה לדוד נפילה. ודוד, ברגע שנתן בא אליו, נתן הנביא, בא ומוכיח אותו, מספר לו את משל כבשת הרש. אני כאילו יוצאת מנקודת הנחה שאתן מכירות את הסיפור ויודעות. אם לא אפשר לפתוח ולהגיד לי, ואני אעשה ככה קצת יותר. אוקיי, אם אף אחד לא פותחת, אני מניחה שכולן מכירות. אז ברגע שדוד בא ומוכיח אותו, דוד לשנייה לא משתהה, לרגע הוא לא מחכה, פשוט אומר שתי מילים, חטאתי להשם. איזה דבר זה? בואו נזכר במלך שהיה לפניו, שהיה צדיק מאוד מאוד גדול, שאול המלך, שאול התנדות היה צדיק מאוד מאוד גדול. כשמושכים את שאול למלך, כתוב שדוד, סליחה, ששאול, משכמו ומעלה גבוה מכל העם, וזה לא היה רק בגובה, זה היה גם ברוחניות, הוא היה באמת באמת גבוה מבחינה רוחנית, הוא היה צדיק. אם אומרים שיש צדיק ויש בעל תשובה, אז הדמות של שאול זה דמות של צדיק, הדמות של דוד זה דמות של בעל תשובה. כאילו, באמת, כאילו גם כשמסתכלים על שאול צריך לבוא מתוך ממש ענווה, ולהבין שזה דמות מאוד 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 גדולה.
וכששאול חטא, ושמואל בא להוכיח אותו, שאול מסתובב סחור סחור, המון, ומנסה להסביר לשמואל למה הוא בסדר, ולמה זה לא היה חטא, ולמה זה היה הגיוני לעשות את זה, ורק בסוף הוא ככה אומר, טוב, נכון, זה היה חטא. שאול, דוד, זה לא ככה, דוד, החטא שלו, כאילו, ברגע שהוא מבין, נתן בא ומשקף לו את מה שקרה, והוא מבין שמדברים עליו, הוא פשוט בשנייה אומר, חטאתי להשם. ומאותו רגע, בעצם מתחיל בשביל דוד איזשהו מסע של איסורים. מאותו רגע, מהסיפור של בת שבע, החיים של דוד, גם לפני כן אמרנו, הם לא היו תותים, גם לפני כן הוא היה דל, כן? אבל מאותו רגע קראו לדוד המון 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 דברים קשים. ומה אומרים על דוד? שדוד הוא בעצם מקים עולה של תשובה. דוד הוא זה שמלמד אותנו איך אני בענווה מבין שאני, אם הייתי לא בסדר, אני לוקח את זה בענווה, ומשם אני מתחיל לעלות. ואני עולה את כל השלבים, אני עולה את הבדוי והחרטה והקבלה, וגם בעצם דוד קיבל עונשים מאוד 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 קשים, כאילו חזל אומרים שהיה לא רק הילד הראשון שנולד לבת שבע, אלא כתוב את הכבשה ישלם ארבעתיים, זה במשל כתוב, אתם יודעות שבספר דברי הימים מופיעים פתאום ארבעה שמות של ילדים של דוד, שאף אחד לא יודע מי הם לא מופיעים בכלל בספר מלכים, מלכים ודברי הימים זה שני ספרים, שניהם מביאים את הסיפורים של המלכים, ממש את אותם סיפורים מופיעים, יש קצת שינויים פה, קצת שינויים פה, אבל זה ממש סיפורים דומים, ופתאום בספר דברי הימים מופיעים ארבעה שמות של ילדים של דוד, שלא היו, לא, מי זה השמות האלה? לא שמענו עליהם. שמוע, שובב, נתן ושלמה. ובאמת חזל אומרים לנו ומפרשים לנו שאלה היו ארבעה בנים של דוד מבת שבע שמתו. היה את הילד הראשון, ואז היה שמוע, שובב ונתן. ארבעה בנים, זה את הכבשה שלהם ארבעתיים. לא רק ילד אחד נפטר לדוד מבת שבע, ארבעה בנים עד שנולד שלמה. שהוא היה בן החמישי, והוא הראשון והיחיד שבעצם סבל. כתו איזה, זה קשה, זה קשה, זה מחיר מאוד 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 כבד שדוד משלם. אבל לא רק זה, יש את מרד אבשלום ומעשה אמנון ותמר לפניו, וכל הרדיפות שדוד עובר מהבנים שלו, מהבנים שלו הוא עובר אותם, מתוך המשפחה שלו, ואחר כך המחלה של דוד, שבסוף ימיו שדוד ממש ממש בחולשה מאוד מאוד עצומה, וכל זה זה מין מסע כזה של תיקון שדוד עובר, ובשום שלב במסע הזה דוד לא אומר, הקדוש ברוך הוא די, אני בסדר, אני הבנתי, אני אוקיי, אני... בשום שלב לא, דוד מקבל עליו את הדין, וזה, זה שפלות, זה ממדבר מתנה. עכשיו, שוב אנחנו רואות, את השילוב של הביטול, כי מי כמו דוד המלך היה בן אדם פועל, אין כמה דוד כבש, תחשבו שאת בית המקדש הוא לא יכל לבנות, מרוב שהיו לו מלחמות שהוא נלחם בהם, הוא נתן לשלמה ממלכה, שכבר שלמה היה מלך על פני שטח מטורף, והיה ממש מעצמה, ישראל הייתה מעצמה בזמן של שלמה, מי הכין לו את הדרך? דוד המלך, מי הכין את הדרך לבניין בית המקדש? דוד המלך, כל כך הרבה הוא עשה, זה שוב בן אדם של שפלות, כמו שהסברנו, תראו איזה, כל מה שהסברנו על הקבלה של החטא, קבלה של הדין, ההבנה של הילדות שלי, שאני, נכון, אני כאילו, אני נוכרי וזר לבני אמי, אבל אני לא הופך להיות מסכן בגלל זה, אני ממשיך, אמרנו, דלת, שפלות, משיכה של שפע, שזה עוצמה של דוד המלך שהוא פועל ועושה, ואז שוב הוא חוזר לשפלות, שהוא מקבל את זה גם שהוא לא יכול לבנות את בית המקדש, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה לא תוכל, רק הבן שלך, בגלל שאין מה לעשות, אתה היית איש מלחמות, מקבל את זה, אומר תודה הקדוש ברוך הוא שנתת לי, ומתקדם, מתקדם, מתקדם, אז זה הדמות של דוד, שהיא, אנחנו שוברות איך ממדבר מתנה, איך דווקא השפלות, היא מתקשרת לנו לשבועות ולמתן תורה. בשביל מי שנכנסה באמצע, אני עושה כזה, היה נראה לי שנכנסו כמה באמצע, אני עושה ככה, מסבירה בעצם מה אנחנו עושות, ואנחנו מדברות על ממדבר מתנה, על זה שהתורה היא ניתנת דווקא במקום שאני מופקע,
במקום שאני בשפלות, דווקא שם יכול להיות החידושים של התורה. אז הדמות השלישית, באמת דוד המלך, דיברנו על משה, הענב מכל אדם, דיברנו על רות המואביה, דיברנו על דוד המלך, והדמות האחרונה, איך אפשר שלא, הבעל שם טוב הקדוש, הבעל שם טוב. והבעל שם טוב, בואו נזכר, נחזור גם לילדות שלו, ונזכר בסיפור שבטוח כולכן מכירות, עם אבא שלו. ההורים של הבעל שם טוב נפטרו, כשהוא היה בן 3, הוא היה קטן, ובעצם אבא שלו לפני מותו, אמר לישראלי כלקטן, לבעל שם טוב, אמר לו שני דברים, הוא אמר לו, הירושה שלי אליך זה שני דברים, דבר אחד, אל תפחד משום דבר, רק מהשם יתברך, הדבר השני זה, לאהוב כל יהודי. עכשיו אני רוצה לחשוב יחד איתכן, איך זה מתקשר לנו לעניין של השפלות. אז בעצם, אל תפחד מאף אחד חוץ מהשם יתברך, זה כבר מקום של ביטול דווקא. אבל המקום הזה של לאהוב כל יהודי, בואו נשאל אתכן, קל לאהוב כל יהודי? בואו נהיה שנייה דוגריות. קל לאהוב כל יהודי? לא תמיד. מה אני צריכה כדי לאהוב כל יהודי? אני צריכה קודם כל להבין את המקום שלי. להבין שאני אחת בתוך מיליונים. אני חלק מאיזושהי שרשרת ענקית, ואני לא שווה כאן יותר ממי שהוא אחר. אני באה כאילו בגובה העיניים, ומהמקום הזה אני יכולה למצוא את הנקודה של החיבור שלי לכל יהודי באשר הוא. מהמקום הזה, זה מקום של שפלות, זה מקום של, הנה יש לנו כאן גרונר, הנה נראה לי שזה מתל אביב, שזה מתקדמים ביחד, זה הרב יצחק אומר, כדי שאני אוכל לבוא ולהשפיע, מצד אחד הרבי אומר שמי שמשפיע לא מושפע, ואז ככה הוא שמור. מצד שני יש את החידוש שהרב יצחק חידש לנו, שזה מתקדמים ביחד. כדי שאני אוכל לשנות, כדי שאני אוכל להשפיע, אני צריך לבוא ממקום של שפלות, לדעת שיש לי מה ללמוד מכל אדם, ושאנחנו לומדים פה את הכל ביחד. שגם ליהודי הזה שהוא נראה בכלל, מה הקשר שלו לתורה ומצוות? אצל היהודי הזה יש גם עוד של התורה. מה שאמרנו בהתחלה? מה, רק לי יש עוד בתורה? ממש לא. גם ליהודי הזה יש עוד בתורה, ובלי העוד שלו התורה לא תהיה שלמה. אז באיזשהו מקום אנחנו אחד כנגד השני, אנחנו שקולים, לא כנגד מבחינת מלחמה, אלא שקולים זה לצד זה, כאילו, אנחנו אותו עניין, אני והוא, סיים, אותו דבר, ובלעדיו אי אפשר, ובלעדיי אי אפשר, בלעדיו אני לא שלמה, בלעדיי הוא לא שלם, ובלי שנינו התורה לא שלמה. זה המקום של השפלות שהבן שם ילדנו. המקום השני של הביטול זה המקום שלא לפחד מאף אחד חוץ מהשם יתברך. למה? כי כשאני מפחד רק מהשם יתברך ולא מאף אחד, יש לי כוח של, כוח על אנושי, כאילו, את ראי ישראל, כי גור אריה לא אתה, זה ממש זה, כאילו, אני, כשאני בידיים של הקדוש ברוך הוא, אז אני לא מפחד מאף אחד, וזה כל כך מתחבר לי, כאילו אי אפשר שלא להגיד איך זה קשור לזמן של עכשיו, איך זה קשור לזמן שאנחנו נמצאות עכשיו. מישהי אמרה לי בשבת משהו שממש ממש חיזק אותי, היא אמרה לי ככה, הנטייה הטבעית עכשיו עם כל מה שקורה בארץ שלנו, כל הטירוף, הנטייה הראשונית שלנו זה להגיד אמרנו לכם. עכשיו זה בסדר, אפשר גם להיות במקום הזה, אני לא אומרת, אבל בעצם אתה קודם כל אומר, הם יש להם עכשיו מה ללמוד. אנחנו כבר שנים אומרים שהערבים משוגעים, כבר שנים אנחנו אומרים ש... וכל הדברים האלה, ועבודה עברית, כבר שנים אנחנו אומרים את זה, עכשיו אתם מתעוררים ורואים את זה לפרצוף מה שנקרא, קיבלתם את זה לפנים, אבל אנחנו כבר יודעים את זה, ושנים אמרנו לכם, רק לא הקשבתם. בעצם קצת מקום כזה של אמרנו לכם. ומה שהיא אמרה לי, זה לא מקום נכון, כי אני, מה, לי אין מה ללמוד? הפוך, אני צריכה לחשוב עכשיו הסיטואציה הזאת, מה אני צריכה ללמוד, לא מה הם צריכים ללמוד. בסדר, הם ילמדו את מה שהם צריכים ללמוד, אבל אני רוצה ללמוד את הלימוד שלי בסיפור הזה. אין לי מה ללמוד כאן? בטוח יש לי גם מה ללמוד כאן. יש לי בטוח גם מה להתחזק. אז אפילו כשנסיים, אפשר לעשות איזה סיור מוחות, מה נראה לכם שאפשר ללמוד? מהמציאות עכשיו, מה אנחנו צריכות ללמוד, לא מה עם ישראל צריך ללמוד, לא מה האלה בתל אביב ומה האלה בלוד, לא, הם יעשו את העבודה שלהם, היא שייכת להם, מה העבודה שלי, מה אני צריכה, וזה שפלות, להבין שאני לא חכמה באדם, וגם לי יש מה ללמוד כאן.
אז זה הבעל שם טוב שלנו, שאמרנו איך יש לו גם שפלות, שזה לאהוב כל יהודי, וביטול, לא לפחד מאף אחד, רק מהשם יתברך, ותראו גם איזה מהפכה הבעל שם טוב עשה. אם אמרנו שכל אחת מהדמויות האלה היא מצד אחד בענבה, ומצד שני היא פועלת בעולם, אמרנו שמשה, מה זה, מלגת עם ישראל במדבר, מביא תורה, אין דברים כאלה, ורות המואביה, היא בעצם מקימה משפחה שנגמרה, היא מקימה במו ידיה, ואחרי זה היא אמו של משיח ישראל, כן, משיח בן דוד, היא אמא של מלכות, ואמרנו שיש את דוד, שהוא מצד אחד בשיא הענווה, מצד שני הוא פועל, מי כמו דוד המלך, איזה מלך דוד המלך, אין דברים כאלה. והבעל שם טוב, מה החידוש של הבעל שם טוב? הבעל שם טוב חידש את תורת החסידות, איפה היינו בלי הבעל שם טוב? רציתי להגיד לכם ניגוד הבעל שם טוב, לא נורא, נקרא לי המתר, אין דבר, אבל באמת, כאילו, איפה היינו בלי הבעל שם טוב? איזה חידושים מטורפים הוא הביא לעולם. עכשיו אני רוצה לאסוף את הכל ולדבר איך כולם קשורים לתורה, דווקא לתורה. אז יש לנו, בוא נתחיל מהבעל שם טוב דווקא. הבעל שם טוב, יש לנו את התורה, יש לנו תורה שבעל פה, ויש לנו תורת החסידות. זה לא תורה חדשה. מצד שני, כן, יש את האמרה, תורה חדשה מאיתי תצא, יש שם הרבה חידושים, אבל ברור לנו שהיא יושבת על התורה הקדושה, אבל זה מאיר את התורה באור מתוק שלא היה לפניו. אני לא צריכה לספר לכם איזה אור זה התורת החסידות, וזה מה שהחסידות גם אמרה לנו, זה שלא צריך להיות דווקא למדן כדי להיות קשור להשם יתברך. זאת התורה, כאילו זאת כל התורה, רגל אחת. יהודי, איפה שלא תהיה, אתה יכול להיות קשור להשם יתברך, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, גם במקומות המנפים, וגם אצל כל יהודי ויהודי, באיזה מקום שיהיה. אז זה הקשר של הבעל שם טוב לתורה, תורת החסידות וכל החידושים שלה. דוד המלך, שימו לב, ספר תהילים, ספר תהילים מחולק לנו לחמישה ספרים, כנגד חמשת חומשי תורה. זה כאילו באיזשהו מובן מקבילה לתורה, זה לעשות מהתורות תפילות. דוד המלך, שהוא איש של תורה, לוקח את כל המציאות שלו ומתפלל אותה. כל המציאות הוא הופך ל... הוא כאילו עושה לנו את החיבור הזה בין תורה לתפילה. כי אנחנו, כל דבר שעובר עליו בחיים שלו, מה הוא הופך אותו לתפילה? והתפילה הזאת, שהיא נכתבה בספר תהילים, היא כנגד חמשת חומשי תורה. היא מחולקת לחמישה ספרים. זה דוד המלך שלנו. רות המואביה, איך קשורה לתורה? היא פשוט גרה. היא גרה שקיבלה על עצמה. אני לא יודעת, כאילו, לימדתי, אני מורה של כיתה א', לימדתי את התלמידות שלי, את הסיפור של רות, ואז כשהגעתי לקטע שהיא הלכה ללקט בשדות, אמרו לי, וואי, המורה, היא ידעה את התורה. כאילו, היא ידעה הלקט, שכחה ופאה, אז אמרתי להם, יכול להיות, ממש יכול להיות, כאילו אמרתי להם, יכול להיות שזה גם סתם היה מעשה טבעי של מישהו שהיא צריכה לאכול, אז היא הולכת ומלקטת בשדה, אמרתי להם, אתם ממש צודקות, מאוד יכול להיות שכשהיא אמרה לנעמי, עמך עמי ואלוקייך אלוקי, היא גם קיבלה על עצמה, ולמדה את התורה, הרי איך היא תדע, איך אפשר להגיד עמך עמי ואלוקייך אלוקי, בלי שאני באמת לומדת את התורה. אז באמת, אמרתי להם, יכול להיות באמת שהיא ממש ישבה ולמדה את התורה. היא קיבלה על עצמה תרי"ג מצוות, כאילו הצטרפה לעם ישראל, היא חייבת במצוות שלו גם. אז זה המקום של רות המואביה. ומשה, אני לא צריכה להגיד אפילו, משה אמת ותורה תואמת, משה זה כאילו, הרי כל פעם שאנחנו מחפשים צדיק, אנחנו אומרים זה משה שבדור, משה שבדור, כי כל פעם, כל דור המשה שבדור הוא זה שמוריד לנו תורה חדשה מאיתי תצא. זה ככה הקשר של ארבעת הדמויות לתורה. ומה שלפני שהתיישבתי, גם פתחתי בספר הזמן הפנימי, שגם הפעם המקדמת שדיברנו, קראנו ממנו, וככה לסיום, עיון קטן שיש בספר הזה, הוא גם מדבר, הרב יצחק גם שם, מדבר על הדמויות שיש, הוא לא מדבר על, הוא דווקא לא מדבר על רות המואביה, אבל הוא מדבר על, כמו שאנחנו דיברנו, על משה, דוד והבעל שם טוב. עכשיו, לפני שאני אגיד זה, אני עושה הקדמה. אתם יודעות שבעצם אנחנו סופרים 50 יום, נכון? לפני מי אתם מתארים? מי? זה גימטריה 50, מם יוד. לפני מי? לפני שמגיעים ליום ה-50, אתם מתארים.
אנחנו בעצמנו עושים את העבודה של הטהרה לפני שמגיעים לשבועות. יום יום סופרים, לומדים, מזכרים את העמידות שלנו, מתארים, מתארים, מתארים. אבל בסוף, כשאנחנו מגיעים לשער הנון, כשאנחנו מגיעים ליום המי, יום החמישים, אז מה אומר המשך האמרה? לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם? כלומר, מי מתאר אתכם? היום עצמו. מי, מם, יוד, נון, היום הנון, הוא אומר את זה, תקשיבו טוב. זה אומר שאיזה תקווה זה נותן. אוקיי, אני עבדתי, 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 אבל בינינו, כאילו, כמה כבר אני יכולה לזכח את עצמי בכוחות עצמי? היכולת שלנו כבני אדם היא בסוף מוגבלת, אבל כמו שאומרים על יום כיפור, עיצומו של יום מחפר, בסוף יום הכיפור זה כמו מקווה של טהרה, שכל עם ישראל תובל בתוכו ומתאר, אותו דבר, לפני מי אתם מתארים, אבל מי מתאר אתכם? בסוף מי מתאר אתכם? היום עצמו הוא מה שמתאר. איזה תקווה זה נותן, תקווה מטורפת. אז בעצם, אנחנו סופרים, גם מה שיפה זה שאנחנו לא סופרים את היום החמישים. היום החמישים הוא כאילו נספר מאליו, הוא נספר מעצמו. למה? כי אנחנו כבר עושים שם שום עבודה. לשבת, לפתוח את הידיים ולאכול מאכל לחלב כמובן ולקבל את התורה. זהו, במתיקות רבה. אז אני מקריאה מתוך הספר. מה פירוש הדברים? האם שער הנון ניתן להשגה או לא? כאילו אמרנו, רגע, אם אין לי מה לעשות שם, אז אני יכולה להשיג את זה בכלל או לא? מוסבר החסידות שבידיעה רגילה של השכל, בשכל הרגיש שלנו, אנחנו באמת לא יכולות להגיע לשער הנון. אבל איפה השער נון הזה, איפה כל התארה המטורפת הזאת יכולה להיות מורגשת? בפנימיות הלב, אוקיי? עכשיו בואו נדבר קצת על הלב. עד עכשיו דיברנו על תורה, שתורה היא שייכת, כאילו היא שייכת לשכל. עכשיו בואו נדבר גם על הלב של התורה. משה. משה זה אין השכל שבלב. הרי משה הוא זה שנותן תורה. אז בגלל זה, משה הוא דווקא השכל שנמצא לנו בלב. רגע, אני אקריא לנו, משה רבנו, משה קיבל תורה מסיני, וכלל אי אפשר לתאר את מתן תורה, אי אפשר לתאר את מתן תורה, בלי הדמות של מי שעומד במרכז, תורה ציווה לנו משה, משה הוא החוכמה של עם ישראל, הוא עולה במעלות ידיעת השם, ונזוכה גם לנבואה, הכל מתוך יראה וביטול עצמו, מוחלט שזה מה שאמרנו, כמו שנאמר, אם אין יראה אין חוכמה, אז משה הוא השכל, והנה בספר הזוהר, מתואר דו שיח בין נשמת משה ונשמת רבי שמעון בר יוחאי. משה מתלונן שהוא לא זכה לראות את כבוד השם. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא. כן? ממש את כבוד השם. כי לא יראני האדם וחי. ורשב"י עונה לו, תשמעו מה רשב"י עונה לו, באין השכל שבלבך, אתה רואה הכל. כלומר, בלב שלנו יש שכל. בעין שלנו יש יכולת, יש שכל שיכול לראות. אמנם לא ראית, בעין הרגילה של החוכמה, אבל בנקודת פנימיות הלב, ראית גם ראית אף את שער החמישים. כדי להגיע לכך, צריך לעבוד הרבה עם השכל כפשוטו. צריך לשמוע הרבה, צריך בפשוטות ובהירה, ולשמוע תורה וללמוד תורה, זה לא אומר שצריך לוותר על התורה. אם אמרנו ששער הנון הוא בהשגה של מעבר, זה לא אומר שאני מוותרת, זה רק אומר שאני עובדת קשה, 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 כמו שאמרנו לפני מי אתם מתארים, לומדים, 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 עובדים עם השכל. אבל אז כשאני מגיעה לשער הנון, אין השכל שלי בפנימיות עליו, אימא שיקלוט את שער עמי. הראייה הפנימית הזאת שלנו. אז ממשה רבנו אנחנו לומדים כן את מידת היראה, שאנחנו בשפלות ובאות מתוך המון המון למידה והרבה שכל, ואת עבודת ההתבוננות. ומתוך כך נגיע לראות מעין השכל שבלב. דוד המלך, הדמות השנייה, צעקת הלב. הדמות השנייה שלנו, דוד המלך, שנולד והסתלק בחג השבועות. לכבודו אנחנו, אני קוראת מהספר, לכבודו אנחנו קוראים את מגילת רות העוסקת ביחוס שלו. דוד המלך מגיע לפנימיות הלב דרך השתפכות הנפש. התפילה והתחנונים, שאותם הנחיל לנו במיוחד במזמורי תהילים הנפלאים. בפרט דוד מגלה את הנקודה העמוקה ביותר של פנימיות הלב מתוך עבודת התשובה. תראו איך זה מתחבר לנו יפה לכל מה שאמרנו. לאחר שהוא נופל ומכיר בחטאו, הוא צועק אל השם מקרב ליבו, מתמרמר, מתחנן ומשווע. לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי.
אל תשליחני מלפניך, והוא אחות שלך, אל תיקח ממני, הוא אומר את זה אחרי הנפילה בחלק בת שבע, מתוך הלב הנשבר שלו והבוכה, הוא זוכר לגלות את הכוח העצום של התשובה, ובזה הוא מורה דרך תשובה לכולנו, באמת לומדים תשובה מדוד המלך, אנחנו לומדים מדוד המלך שכשם שאפשר לקלקל, אפשר לתקן. בספר הזוהר, רגע, אני עושה טיפה דילום, הנה, כל אחד מאיתנו יכול להזדהות עם דוד המלך בתפילת אמת מקרב איש ולב עמוק ובעבודת התשובה שאף אחד אינו פטור ממנה. אל תדאגו, אני תכף מסכמת, אם יש מישהי מרגישה שהיא לא מצליחה לעקוב, אני תכף אוספת את זה. ואחרון, הבעל שם טוב, זה אמונת הלב, הדמות השלישית שלנו. הבעל שם טוב אמר על עצמו שהנשמה שלו נשליחה לעולם כדי לעורר את עם ישראל שנתון בתרדמת עילפון בגלות. סגולה לעורר אדם ישן, אם אתם לא מכירות, אם יש לכם חברה שלא מתעוררת באולפנה, ללחוש באוזנו את שמו, את השם המלא, כולל השם של אמא. וכך הקדוש ברוך הוא לחש באוזני עם ישראל את השם ישראל. רבי ישראל הבעל שם טוב, כאילו הקדוש ברוך הוא בא לעם ישראל ולחוש להם באוזן ישראל, ומעורר אותם. זה היה הבעל שם טוב. זה היה הורדה של הנשמה שלו לעולם. הוא גילה עד כמה כל יהודי קשור אל השם בכל מצב. עכשיו, מכוח תורת הבעל שם טוב, אנחנו יכולים לגלות את הנקודה היהודית האמיתית, את נקודת העצם שקשורה לעצמות השם. ומה זה הנקודה הזאת? הנקודה הזאת מתגלה בכוח האמונה שמעל השכל. תחשבו רגע על יהודי הכי פשוט. כמו שהבעל שם טוב אמר לנו, שכל יהודי קשור השם יתברך, כשאנחנו רואות איזה, לא יודעת, אני מנסה לחשוב, אפילו סבתא שלי, אוקיי? אני אספר לכם, דיברתי השבוע עם סבתא שלי על כל מה שקורה במדינה, והיא התחילה להגיד לי כאלה דיבורים של אמונה. עכשיו, סבתא שלי, אתם תראו אותה, היא לא עם כיסוי ראש, אישה פשוטה, באמת אישה פשוטה, התחילה להגיד לי, אמרתי, וואי, סבתא, חבל שאת לא ראש הממשלה, התחילה להגיד לי, מה צריך לעשות לערבים, להגיד לי, כאילו, אתה אומר, איזה אמונה, ואומרת, רק השם, רק השם, וכאילו, מאיפה זה בא? סבתא, זה אמונה, זה האמונה, זה האמונה של עם ישראל, שלא משנה איפה הוא נמצא, הוא מחובר להשם יתברך, עמך כולם צדיקים, זה הכתר העליון שיש לכל יהודי על הראש, וזה נוגע, נוגע, נוגע בדיוק שם במקום הזה, בשער ענון, הרי מה יש לנו שם מעל? אמונה, תענוג ורצון, נכון? זה בעל מודע שלנו, זה הכתר שלנו, אמונה, תענוג ורצון, אז זה בדיוק זה, שם אנחנו מחוברות לקדוש ברוך הוא מעל השכל, אז בואו נאסוף את זה, בשבועות אנחנו מזדהות עם שלוש הדמויות שאמרנו, החוכמה של משה רבנו והעירה שלו, זה כל מה שאתם תלמדו בעזרת השם, אתם תלמדו בחג, תלמדו תורה בחסידות, ולא משנה, תפתחו מצידי, תפתחו תנך, פשוט תפתחו תנך, תקראו תנך, תקראו תנך, תנסו למצוא שם חידושים, תנסו, זה לא יאמן כאילו איך שבאים בעיניים פשוטות, בעיניים של קדוש ברוך הוא, תן לי לגלות את האות שלי, תן לי לגלות פשוט חידושים מטורפים. זה החוכמה של משה רבנו, אבל לבוא מתוך עירה, לבוא מתוך מקום של הקדוש ברוך הוא, אני לא יודעת הכל, יש לי פה עוד מה לחדש. זה הנקודה של משה רבנו שאנחנו רוצות לבוא. אין השכל שבלב, ובעזרת השם השם ייתן לנו את אין השכל, כדי לגדול משם, לגדול מתוך שבועות. אחר כך שלנו לצעקת הלב, תגידו תהילים בשבועות, תגידו תהילים, תצאו בחצות, תצעקו לקדוש ברוך הוא, תעוררו את החמים שלו על עם ישראל, על כל מה שעם ישראל עובר עכשיו באמת שכאילו... יגאל אותנו, מיצינו, באמת שמיצינו, יגאל אותנו מהצרות שלנו. והדבר האחרון זה אמונת הלב, לנסות להתחזק, גם אני כל מה שאני אומרת לך, אני אומרת גם לעצמי, להתחזק באמונת הלב, ולהתחזק באמונה על זה שכל יהודי ויהודי, איזה יהודי שיהיה, באיזה מקום שיהיה, הוא קשור להשם יתברך, ומגיע לו את האור של השם יתברך, ובגלל זה אנחנו לא נוותר להם ישראל, לא ממקום של... להיות מעל עם ישראל, במקום שאנחנו חייבים אתכם, לא נוותר לעם ישראל, ונרבה גם בהפצות, כל אחת במקום שלה, איפה שהיא נמצאת, אני אתחיל בהפצות לעצמי, כן? אני שולחת אתכם לעשות את העבודה, אבל באמת, כאילו, לא, אמונה, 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 במקום הכי הכי פשוט, לא לנסות להיות, אמרנו שצריך להיות חכמות, ללמוד את התורה, אבל במקום של האמונה, לא להיות חכמות, להיות, לדעת גם לזרוק את השכל, ולהיות שם במקום הזה. אז זהו, וואו, כמה דברים אמרנו, ממדבר מתנה, להיות מופקר כמדבר, לבוא מתוך שפלות, וביחד עם זה להיות בביטול עצום לקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו לומדות ממשה רבנו, שהוא מצד אחד בשפלות עצומה, והוא זה שנותן תורה, מצד שני, כמה הוא עושה בשביל עם ישראל, אין מנהיג, אין כמו משה, אין, אנחנו מחכים לתחיית המתים, ממשה עד משה לא קם כמשה, ועד אז לא קם לנו כמשה, זה משה רבנו.
רות המואביה, שהיא כאילו בעיניי סמל גם, לא, טוב, לא דיברתי על החסד שלה, זה בעזרת השם בשנה הבאה נדבר. באמת, אין, אפשר, באמת, רות, אני כאילו פותחת את זה, זה לא נגמר. החסד שלה, אבל כאילו באמת השפלות שלה והענווה, ללכת לכתך אחריי במדבר, ולחולל שינוי מטורף, ולהקים שם המתה נחלתו, משפחה שהלכה, לא נשאר מנה כלום, זכר, להקים את המשפחה הזאת, פשוט להתחייה, אין דברים כאלה. זה רות המואביה, דוד המלך, הצדיק, שהקים לנו את הדרך של התשובה, שאומר לנו, אם את מאמינה שאפשר לקלקל, תאמיני שאפשר גם לתקן, ושעושה את זה מתוך שפלות עצומה, וביחד עם זה, לא מוותר על הכוח שלו, ומחולל שינויים מטורפים, והופך את עם ישראל למעצמה. ואחר כך, אחרון אמרנו, הבעל שם טוב, עם כל המתיקות של תורת החסידות, אז בואו בעזרת השם נתעצם ונתחבר עם הדמויות האלה, ונחזק את עין השכל שבלב, ונחזק את מה אמרנו הדבר השני, אמרנו הדבר השלישי זה האמונה, והדבר השלישי זה האמצעי זה צעקת הלב, נתחזק בכל הדברים האלה, והשם ייתן בעזרת השם שעוד היום, עוד היום, עוד היום משיח, ואנחנו נפגש בעזרת השם בית המקדש בשבועות, אין ביקורים, לא קשרנו כלום על העצים, לא סימנו, לא נורא, נבוא ככה איך שאנחנו, ונרקוד ביחד ונתחבק כולנו, ואינשאללה, יאללה, משיח, גאולה, בנות.